לעשות זה. אז אנחנו רוצים לעשות שם קלאב טיול. יאללה, בוא נתחיל. אז יאללה, בוא נמשיך לעלות את ההר. טוב, יאללה, בוא נמשיך לעלות את ההר. יאללה. זה גבוה מאוד. חברים, אז לא מאמינים, סוף סוף הגענו למעלה. סוף סוף הכל מערבב כאן, בטח לא תשמעו. הנה, אז תסתכלו, זה גובה. אתם רואים? תסתכלו. אתם רואים איזה גובה? מלא. כמה זה, פסנו את כל, בואו ננסה להגדיל את כל הגובה הזה. כל אלה הכניסה שלנו. רואים? או, זה גובה גבוה. יאללה ביי!